שמי עמית זיסמן, אני מזכירת מנכ״ל בחדשות 10. אני נשואה עם 3 ילדים, יש לי משכנתה, יש לי הלוואות. אם סוגרים את ערוץ 10, מהשני לספטמבר אני בפשיטת רגל. אני דן בלאושטיין, אנימטור פה בחדשות, נשוי פלוס 3, עם מינוס בבנק, בשני בספטמבר אני בפשיטת רגל. דוד אוחיון, מנהל משאבי אנוש בערוץ 10, נשוי פלוס 3, משכנתה מאוד מאוד כבדה, ובשני לספטמבר גם אני אהיה בפשיטת רגל. אני ראובן לברי, שליח, נשוי עם 5 ילדים, משלם שכירות, אני בשני לספטמבר בפשיטת רגל. אני נחמה, מנהלת לקוחות בערוץ 10, אמא ל3, סבתא ל7, מחויבת למשכנתה בשמיים, בשני לספטמבר אני בפשיטת רגל.